תודה גם אלינו ועליכם לסיום הזוהר הקדוש שנלמד מדי שבוע ושבוע עם האברכים הקדושים שלנו, האברכים הצדיקים שלנו. ברוכים הבאים לכל ידידי המוסדות שעוזרים לנו, לכל אל ישראל, השם הבבא סאלי, זכותו תגן עלינו, אמן. וזכות רבי שמעון בר יוחאי שהוא בא להילולה, גם כן זכותו תגן עלינו. ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שאנחנו עושים את הסיום של הזוהר. זו הפעם השלישית, אבל הפעם ברוך השם הייתה סייעתא דשמיא גדולה, השתבח שמו לעד, ואנחנו עושים את הסיום הזוהר הזה ברובע, בהדרת מלך, כעת זה היה סמוך ונראה להילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ואמרנו שנעשה את זה לכבוד בעל ההילולה. יצא סיום הזוהר לכבוד ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. היום זה יום ל"ג בעומר, 33 ימים לעומר, נרמז על הוד שבהוד, על רבי שמעון בר יוחאי שהוא ההדר, האתרוג שיש לעם ישראל, שעם ישראל גאה בו. כתוב בהדרזותא שביום הזה יורדות הרבה השפעות של פרנסה, של הצלחה, של סייעתא דשמיא, של כל הדברים הטובים. בזכות רבי שמעון בר יוחאי, כמו שרואים בראשי תיבות, רבי רשב"י יושפע שפע רב בכל העולמות בזכות רבי שמעון בר יוחאי. אחרי זה נראיתי עוד איזה רמז על רבי שמעון בר יוחאי. הרי ידוע שרשב"י גילה את כל סודות התורה הקדושה, כן? את כל הנסתרות, ועל פי דרך הקבלה זה מרמז לגוף, לגוף, מרמז לקדוש ברוך הוא, כביכול מדמים אותו לגוף, כביכול, אבל אחד אשר אומרים לו גוף ונגפות הגוף. כתוב, מבשרי לחסר אלוה, כן? פסוק. אז אם ניקח את המילה מבשרי, אז נראה שזה אותיות רשב"י גם כן. גם בזכות רבי שמעון בר יוחאי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא, אפשר לראות את כל הנסתרות של התורה. כל העניין של תורת הסוד זה להכיר את הנהגתו של הבורא יתברך. אם נעצור לרגע, נתבונן, נשאל, נראה מה שונה פטירת רבי שמעון בר יוחאי יותר בפטירת אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, שאר התנאים הקדושים. למה דווקא ביום של רבי שמעון בר יוחאי כל העולם עולים ונוערים, רוצים להגיע להילולה של רבי שמעון בר יוחאי באוטובוסים, שאטלים, אנשים עם כיסא גלגלים, רוצים להשיג אישורי כניסה, רוצים להגיע לרבי שמעון בר יוחאי. מי שלא יכול להגיע, איפה שהוא נמצא, בכל נקודה בעולם עושה מדורה. מה קרה? לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. אפילו אם הוא לצערנו עדיין לא חובש כיפה, עדיין לא שומר שבת, אבל הילולה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי בטח שהוא יעשה. אנשים לא מוותרים על זה. אם נראה אפילו ההילולה של רבי מאיר בעל הנס נקבעה על פי התאריך של רבי שמעון בר יוחאי. כי רבי שמעון בר יוחאי רצו לעלות אליו לרגל, והנקודה באמצע הדרך זה הנקודה של רבי מאיר בעל הנס. יכול יש כאלה שאומרים שההילולה של רבי מאיר בעל הנס יהודה באייר, זה לא בדיוק מדויק. זה רק היום שהיו עולים בדרך וכולם עושים תחנת ביניים לפני שעולים למירון, עכשיו היו רוצים לעזור אותו ונעשה כל הילולה לכבוד רבי מאיר בעל הנס. אומרים שאפילו הילולה של רבי מאיר בעל הנס נקבעת על פי רבי שמעון בר יוחאי. מה מיוחד ברבי שמעון בר יוחאי מורה ברבותיי? רבי שמעון בר יוחאי כתוב עליו בפייטן, רבי שמעון דוד, נעשה אדם נאמר בעבורך. רבי שמעון בר יוחאי הוא נחשב האדם האמיתי, האדם השלם. רשב"י שישב וחקר את סוד השתלשלות הבריאה מהאינסוף לאדם קדמון, עולם האצילות, הבריאה, היצירה, העשייה, פרצופי אריך, אבא, אמא, זרע פי ונוגבה, כל 10 ספירות. רשב"י ישב ולימד את הכל ולימד את כולם. רשב"י עליו השלום הוא ניצוץ נשמת משה רבנו עליו השלום. הוא ראוי להיקרא אדם, כן? אם ניקח את המילה אדם נוכל לחלק אותה לשתיים, א' ודם. א' מרמז על הרוחניות, אדם שרוצה להיות אלוף, עוזב את כל אבלי העולם הזה, רוצה לחיות רק בעולם הבא, בעולמות עליונים. דם זה אדם שרוצה את הגשמיות,
רוצה את העולם הזה, חושב איזה אוטו יהיה לו, איזה וולבו, איזה בית, איזה דברים, תראה איזה שעון יש לי, של $5,000 שעון, מה אתה נורמלי, $5,000, אתה יודע מה הם עושים מזה, כמה לילות של תורה, כמה אברכים יכולים ללמוד מזה, אבל טוב, זה העניינים האלה. אז מה ההבדל בין יהודי לבין גוי? יהודי, הוא יודע לשלב את האלף עם הדלת, הוא יכול להיות אדם. הוא לוקח עניין של גשמיות, עניין של רוחניות, מחבר אותו זה בזה, ומקיים מצוות. גוי יכול להיות שהוא חי בבדידות, באיזה הר, ואז הוא כביכול, הוא חושב שהוא מקדש את עצמו. אבל מצד שני הוא לא יכול להיות גשמיות. גוי לא יכול להיות גם גשמי וגם רוחני. או להבין שהוא רק חי את העולם הזה, מכוניות, עולם הזה, כל מה שהוא צריך, אבל עולם הבא לא יהיה. יהודי יכול לעשות את שתיהם. כמו שרבי שמעון בר יוחאי, נכון שהוא היה אדם שהוא כולו רוחניות, אבל הוא גם ידע מה זה העולם הזה, הוא חיבר את הגוף עם הנשמה ביחד. עכשיו, איך רבי שמעון בר יוחאי זכה לכל המעלות האלה? איך הוא זכה? הגמרא מספרת על רבי שמעון בר יוחאי שתי סיפורים עיקריים שאני רוצה ככה קצת לשתף אתכם היום. דבר ראשון על הלידה, איך רבי שמעון בר יוחאי נולד. אז כולם יודעים שיוחאי זה אבא של שמעון, רבי שמעון בר יוחאי. לאמא שלו, כתוב במדרש שהם קוראים שרה. כתוב שיוחאי הוא יחד מנכבדי העם, ושרה אשתו הייתה אישה, לא עלינו, הייתה הכרה. ויוחאי ניסה כמה שנים שיתולי לו ילדים, בגלל שלא נולדו לו ילדים, אז הוא צריך לחפש עוד שילוב נוסף, עוד אישה אחת נוספת שיהיה לו. שרה כשראתה את זה, היא כל כך פחדה, היא אמרה, אני לא רוצה, אני רוצה שבעלי יישאר רק שלי, אני לא רוצה שיהיה לי עוד אישה נוספת בבית, אני רוצה שאם אני אביא לו ילד, אז במילא, אני לא מחפש עוד אישה. עם כל המטרה שהוא מחפש עוד אישה, לא בגלל שהוא לא אוהב אותי, בגלל שהוא רוצה לקיים מצוות כמו הוא. אז באמת ככה, הם לא ידעו מה לעשות, ויוחאי אמר לה, תראי, מה לא מביא הילדים, באמת זה בעיה, אני רוצה לקיים מצווה. ושרה ישבה, מתפללה, מהצדקות, הכל. עד שהגיע ערב ראש השנה אחד, בלילה רבי שמעון בר יוחאי חולם שהוא נמצא באיזה פרדס, ובא מלאך וראה שם את כל העצים, הוא הגיע לאילן שלו, ואת האילן שלו הוא משקע אותו בצלוחית מיוחדת. האילן שלו היה יבש, לא היה כלום, לא היה פירות. פתאום האילן הזה התחיל לפרוח, ללבלב, הוציא תפוחים גדולים. רבי שמעון בר יוחאי ראה את החלום הזה והוא לא יודע מה לעשות. בבוקר הוא סיפר לשרה אשתו את החלום. אז הוא אמר לה, תראה, אני חושב שהפתרון של זה ככה, שהייתי עצים מלבלבים, ראיתי דברים טובים, אבל אצלי העץ הזה היה יבש. ובא המהלך הזה לשקע אותי את העץ שלי מהצלוחים, ואז העץ התחיל לפרוח וללבלב. נראה לי שהפתרון זה שאת עכשיו תהיי בהיריון. כידוע, בראש השנה, הרבה עקרות נפקדו, שרה ועוד כמה עקרות נפקדו ביום ראש השנה. אז באמת, שרה אשתו שמחה, מי שקורא יום שרה זה שרה אימנו. באמת היא שמחה, אמרה כן, אבל לא כבר תראה, אני לא יודעת. אני רוצה שנלך ונשאל את רבך, רבי עקיבא, מה הוא אומר על החלום? כשרבי עקיבא שמע את החלום, אז הוא אמר לה, החלום שלו נכון, וגם הפתרון נכון. אבל למה המלאך הזה היה צריך ללכת את הצלוחית ולהשקות מזה את העץ? הוא אמר לו, תדע לך ששרה אשתך לא היה מצב, לא היה לה בגוף אפשרות להביא ילדים. והקדוש ברוך הוא בזכות התפילות שלה, בזכות הצדקות שלה, טיפח את הטבע, ובעזרת השם יצא לכם ילד קדוש וטהור, ותקראו לו שמעון. למה שמעון? שהשם שמע בכל התפילות של האמא שלו שרה. זה סיפור אחד שאנחנו נבין איך נולד רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו הגמרא בשבת ל"ג עמוד ב' מספרת סיפור נוסף על רבי שמעון בר יוחאי. בואו נראה מה, קצת נטעם מה זה רבי שמעון בר יוחאי. סיפור שככה אפשר ללמוד ממנו הרבה. הגמרא מספרת שישבו 3 אנשים, רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי, ועוד אחד שקוראים לו גם יהודה, אבל הוא היה בן גרים. היה 2 יהודה, היה יהודה שהוא היה תנא, היה רבי יוסי, היה רבי שמעון בר יוחאי, ועוד אחד שהתלווה אליהם לסיפור, לאיפה שהם ישבו ביחד, יהודה בן גרים. אז יהודה אמר, תראו,
איזה אומה טובה הרומאים האלה, איך הם דואגים לנו, הם בנו שווקים, בנו קשרים, בנו בתי מרחצאות, איזה יופי, ברוך השם, טוב מאוד שהם באו. עד עכשיו היה לנו פה שלטון של יהודים, לא היה עובד כל כך טוב. הכבישים היו עקומים, לא עבד כלום. הרומאים האלה באו, דאגו לנו. רבי יוסי שתק, הוא לא דיבר. רבי שמעון בר יוחאי, הוא לא יכל לסבול את המילים האלה שכביכול מדברים על גוי דבר טוב. הרי ידוע שכל הרומאים, המטרה שלהם הייתה אחת. המטרה שלהם הייתה לעקור את התורה הקדושה. לעקור את השבת, לעקור את המילה, לעקור את לימוד התורה. אז איך אתה, רבי יהודה אומר כאלה דברים טובים על הגויים, על הרומאים הרשעים האלה? רבי שמעון בר יוחאי כל כך כעס בעצמו, אבל הוא אמר לו, די, אי אפשר ככה לדבר. אתה צריך להבין שהגויים האלה רשעים, כל מה שהם עשו זה לטובת עצמם. אם הם עשו שווקים, הם עשו את זה בשביל התועלת שלהם, של החומריות שלהם, הם לא עשו את זה בשבילך, הם רצו ליהנות הם. אם הם עשו בתי מרחץ, מה אתה חושב שהם רצו שאתה תהיה יהודי נקי? הם רצו בעצמם להתענג שם, לעשו את עצמם בשמן, שיהיה מקומות טובים, כי הם פה בארץ. הם עשו קשרים, מה אתה חושב שבאמת רוצים שתגיע מהר ממקום למקום? הם רוצים לקחת מכס, כל מה שאתה עובר כביש 6, אתה צריך לשלם מכס, זה לא בחינם. אז ככה רבי שמעון בר יוחאי אמר, והסיפור הזה נודע לכל האנשים מסביב. איך זה נודע? על ידי יהודה בן גרים, לא על ידי רבי יהודה, זה יהודה בן גרים. הוא שמע את זה ככה, הוא אמר להם, יודעים, אני הייתי בשיחה של רבי שמעון ורבי יהודה ורבי יוסי, וזה מה שהיה הסיפור. הרומאים האלה שמעו את הסיפור ככה מפה לאוזן זה התגלגל. לא שיהודה בן גרים הוא היה מלשן, ככה כותב רש"י. הוא סיפר את זה קצת לתלמידים, קצת למשפחה, ואחר כך זה, עד שהגיע לשלטון של הרומאים. הרומאים החליטו שהם ישימו לזה סוף. רבי יהודה, שהוא ככה שיבח אותם, אמרו אנחנו נעלות את הדרגה, הוא יהיה ראש המדברים בכל מקום. כל מקום שפותחים בדיבור, רבי יהודה הוא יהיה ראש המדברים, הוא יהיה ראשון שידבר. רבי יוסי שתק, אנחנו גם כן נעניש אותו, הוא לא אמר איזה דברים טובים עלינו, אנחנו נוציא אותו לגלות. ורבי שמעון בר יוחאי, זה כמה שאנחנו עושים לו טוב, אנחנו עושים לו חדר כושר, בנו לו מגרש כדורגל, כדורסל, כדורעף, כדורגל, הכל עשינו לו. מה הוא בועט בנו? הוא לא בועט בכדור, הוא בועט בנו, אותו אנחנו צריכים להרוג. למה? כי אם אנשים ישמעו את מה שהוא אומר, ירצו לעזוב את התורה של תרבות הגוף, ולא ירצו את התורה שלנו, ירצו את התורה של הקדוש ברוך הוא, אותו צריך להרוג, לעקור אותו מהשורש הזה שלנו. אבל בואו תראו מה זה. רבי שמעון בר יוחאי קינה את השם צבאות. הוא לא יכול לשמוע אפילו שמשבחים גוי שכל כך נראה לעם ישראל. אני אספר לכם סיפור שבדידי הרב העובדה, שיום אחד אני הזדמנתי למקום, אתם יודעים, יש מנהג אצל אלה שעובדים, לפני ראש השנה עושים הרמת כוסית. אמרו לי תבוא, יש הרמת כוסית, אני תגיד קצת דברי תורה. כן, טוב, בסדר, אני אגיע. אני מגיע לשם, אז ציפופות כולם בחדר אחד, היה שם בערך 20-30 חרדים, עוד איזה 20-30 אנשים שאינם חובשי כיפה. הם היו שם, ולפני שעושים את ההלכה, אם אפשר לגשת ככה לאכול, לטעום משהו, אז אחד המנהלים, הוא נתנו לו רשות הדיבור, כנראה הוא אחראי, אמר להם, תשמעו, זה ראש השנה, זה זמן של חשבון נפש, כל אחד יחשוב לעצמו, תראו גם איך אנחנו יכולים לקדם, שהמפעל שלנו יצליח, יסגשג. ואז הוא התחיל לדבר על תרבות של יוון, על האלילים, לספר על האלילים, על האל הזה, על האל הזה. אני מסתכל, אני רואה כולם שתקים. תגיד, אני נמצא עם יהודים, אני לא נמצא עם יהודים, איפה אני נמצא? אנחנו מדברים ראש השנה, איך הוא הגיע לאלילים של יוון? אמרתי לו, סליחה, תגיד לי, אתה יודע, אנחנו מדברים ראש השנה, אנחנו לא מדברים תרבות יוון. זה לא ראשון לראשון, זה ראש השנה תשרי. הוא לא עושה לי ששש, למש, הוא מדבר על תרבות יוון או שצריך לדבר ראש השנה. ככה צריך להיות. אדם נמצא פעמים עם ככה אנשים שלא כל כך מבינים. עוד מצדיק את עצמו, אומרים לו, לא, אתה צריך לדבר על ראש השנה, מה אתה רוצה לדבר? אתה לא מדבר על מה שאתה תרבות יוון, מה אתה רוצה להבין אותנו בכוח. ככה אמרתי, אז אולי טעיתי. ככה אני דיברתי ככה על המנהל שלהם, אבל אחרי זה שיצאתי כל החרדים אמרו לי, יישר כוח, טוב מאוד שאמרת לו את זה. לא, איפה אתם הייתם? למה אתם לא דיברתם גם? איך אדם יכול לשמוע את שמדברים על היוונים?
כאילו נעים לו לאוזן, או שהוא שותק ומחריש. הנה יש לנו פה ראיה ברורה מרבי שמעון בר יוחאי, איך צריך לנהוג גם בכזה מקרה. טוב, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שבעזרת השם יחזרו בתשובה גם כולם. טוב, אנחנו נמשיך. עכשיו, הגמרא מספרת שרבי שמעון בר יוחאי, שהוא שמע את הגזירה שהוא מבוקש, הוא אמר, מה אני אומר בבית, יבואו בלילה, יעשו מעצר, חבל, אני אברח. לאן אני אברח? אני אברח לבית המדרש, שזה תיבת נוח. אני אשב בבית המדרש ואני אמא תורה עם הבן שלי. אני לא חוזר הביתה, אם יתפסו אותי בדרך. ישר בבית המדרש וישר עסק בתורה. אחרי זה כבר המצור התעדק סביבו, הוא אמר, אם חס ושלום, אני אשאר בבית, או אשאר בבית המדרש, יתפסו את אשתי, יתחילו לחקור אותה, חקירות, שבת, מה אני אעשה? אולי לא תעמוד בלחצים ותגלה איפה אני. לקח את דבריו וחפצה ואת בנו רבי אלעזר, וברחו, הם ברחו לגור במערה. ברחו לגור במערה, הם ישבו שם 12 שנה, לא דורש בשלום אשתו, לא מתקשר לאף אחד. מדי פעם החברים שואלים שאלה בבית המדרש, איכשהו שולח להם איזה יונה עם איזה תשובה, בניסים. אבל הוא לא מתקרב לבית, לא לאשתו, לא לכלום. יושב במערה, מה הוא אכל מורה רבותיי? הוא אכל חרובים. איך הגיע חרוב לשם? ושאתה מים, איפה הגיע מים ליד המערה? אז בואו נראה מורה רבותיי. רבי שמעון בר יוחאי, כשהוא נכנס למערה, הוא נכנס בשביל לברוח מהגזרה. שהוא אוכל אחרי זה שהגזרה תתבטל, לחזור ללמד אותם ישראל תורה, וכזה דור, מה אומר שלא היה כמעט תלמידי חכמים באותו דור. הוא ישב במערה ועסק בתורה מתוך מסירות נפש. היה מוריד את הבגדים שלו, מתכסה בחול, ולומד את התורה הקדושה. הוא והבן שלו רבי אלעזר יושבים עוסקים בתורה בקיץ חם, בלי מזגן, בחורף קר, בלי תנור, קר להם, חם להם, לא משנה. יושבים עוסקים בתורה הקדושה מתוך מסירות נפש. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה עושה מסירות נפש, בבקשה, אם יש לך עץ חרובים. עץ חרובים נותן פירות רק אחרי 70 שנה. פה מיד העץ חרובים התחיל לתת פרי. אז אולי נשאל שאלה ככה בסוגריים, מה עם עורלה? צריך לחכות 3 שנים עד שהעץ יהיה אפשר לאכול ממנו. כן, בשנה רביעית זה קודש עילונים, שנה חמישית זה חול. איפה זה? לא, שאין דבר רע יורד מן השמיים, זה ודאי זה צריך להיות קשה. טוב, איפה הגיע לו מעיין? הקדוש ברוך הוא גם ברא לו מעיין, שלא יש לשתות. והקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה כל כך עושה מסירות נפש, אתה תאכל חרובים כל השבוע, יהיה לך קשה. אבל בשבת, כתוב תואמי החיים זכו, אני אדאג לך. אז החרובים הפכו לתאנים, היה לו טעם קצת מתוק. המעיין הפך להיות יין, שהוא יכול לעשות קידוש. ככה זה היה. באמת הוא למד שם התורה, מתוך הדחק, במסירות נפש. 12 שנה, בלי הודעות, בלי טלפונים, בלי כלום, יושב ועוסק בתורה. רק ככה אדם יכול להתקדש, אדם יכול לתאר את עצמו, לעלות מעלה במעלות התורה הקדושה.